זאת אומרת שיש מרשיע, ופתאום הוא מגלה מה למטה 2 או 1, כל אחד לשיטתו, אבל למעלה עוד 1, כלומר דבר שניהם. כלומר, בעצם אני מבין שמה שמוסכם לפני המחלוקת, זה מה? שהשיטה של בית דין היא שיטה, בלועזית קוראים לזה אנטגוניסטית, כלומר שזה לעומת זה. מחלוקת. שיהיה חייב דעה ודעה הפוכה. עוד פעם, מבנה, לא חייב להיות בפועל, אבל מבנה של בית דין צריך לשדר מחלוקת, אפשרות של מחלוקת. פה רואים, עוד פעם, זה לא שבפועל זה צריך להיות כאן, יכול להיות 5 ב-0, אלא ב-1, כן. אבל כשרבי אמר, מה הוא בית דין? מה ההרכב של בית דין? המספר של בית דין צריך, וגם החכמים מסכימים, המספר של בית דין מגיע לשדר, מה? מחלוקת. כאילו הדרך של בית דין אמור לפעול, היא בדרך שמאפשר לפחות, המבנה מאפשר לשדר, זה הליבון הכי טוב. יפה. למה?